מיי גוד, תראה איזה תחת, איזה גודל. אני לא מאמין, כזה בולט, ממש מוגזם. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. And when a girl walks in with a itty bitty waist and a round thing in your face, you get sprung. את הסוברו בי 3 אנחנו כבר מכירים. אתם יודעים, המכונית שהחליפה את האימפרזה, כבר לא חדשה בשבילנו, אבל אחרי ההחלפה המחירות צנחו. לדעתי הסיבה העיקרית זה שהאימפרזה הייתה סדן, 4 דלתות, ובי 3 לפחות בהתחלה יוצרה רק כהאצ'בק, 5 דלתות. ואנחנו ישראלים, מה לעשות? סלחו לי, אוהבים מכוניות עם תחת. העם רוצה, העם יקבל. הנה, בשורה טובה לכל חובבי העכוז. עכשיו יש גם בי 3 סדן. עם תחת. הבי 3 סדן ארוכה מההאצ'בק רק ב-17 סנטימטרים. אבל זה מספיק כדי שיהיה לה את המראה הנכון, כמו שאנחנו אוהבים עם תא מטען נפרד. יש לזה עוד יתרון. תא המטען עכשיו גדול יותר, אם כי עדיין לא ממש ענק. וכמו בכל סדן, הגישה לתא המטען פחות נוחה מאשר בהאצ'בק. פר, אני קצת מאוכזב. באוקטבה ובג'טה, היה לי הרבה יותר מקום. לגבי העיצוב, אתם מוזמנים כמובן לשפוט בעצמכם, אבל אני מודה שלי אישית, בי 3 האצ'בק לא עשתה את זה, והסדן לא בטוח שיותר טובה. סוברו, נו. אבל איזה תחת. Baby got back. פרט לאורך וכמובן לתא המטען, זו בדיוק אותה מכונית כמו הבי 3 האצ'בק, שזה אומר, גם כאן יש לנו מנוע 1.5 ליטרים, שהוא חלש על האוטו הזה. ולא ממש נעזר בתאווה אוטומטית 4 הילוכים עם רווחים גדולים ביניהם. זה אומר שגם כאן יש לנו מתלים רכים ונוחים מאוד, אבל שלא נותנים התנהגות בדיוק ספורטיבית. וגם כאן, כמו בהאצ'בק, יש לנו מגוון רחב של גרסאות, החל משווי שימוש 2 עם כמה עסקאות מאוד אטרקטיביות. אז מה בעצם גילינו? שזו בי 3 לכל דבר. רק עם תחת. I like big butts and I cannot lie. You are the one that can't deny. When a girl walks in with it, it's been a waste of it. In your face. Wanna pull up tough, cause you notice that butt was stuffed.